יעקב מילר, מי שהפיק בעבר את ההילולות שם במירון, שלום לך. שלום וברכה. תגיד, עד כמה כועס ציבור המתפללים על העובדה שלא רק הכריזו על מירון שטח צבאי סגור, אלא גם ההילולה החליפית בעצם בטבריה בוטלה? אני רוצה להסביר שלהגיד את המילה כועס אי אפשר להגיד. הציבור מבין את ההתכנות של השנה, הציבור מבין שזה לא פשוט, הציבור מבין שזה שטח מסוכן. בסיפור של רבי עקיבא, אם זה נעשה מטעמי בטיחות, אז גם הציבור מבין, אנחנו לאחר אסון מירון, הציבור מבין שיכול לקרות אסון של צפיפות, דבר שלא ידענו, כן. לצערנו הרב חווינו את זה. אבל חלק מהחסידויות הודיעו שהם בכל זאת יוציאו אוטובוסים לאזור. אז לכן אני אומר, הנושא של הסגירה של הר מירון, צריך לראות לעשות את זה, כמו שאומרים בלשון שלנו, באמת על טהרת הקודש. בלי כל מיני חריצים כאלה ואחרים של אנשים שכן ייכנסו וכן יקבלו אישורים וכל אחד יבוא בכובע אחר, וזה תמונות שאמורים להגיע ביום שישי ובמוצאי שבת לציבור, וברגע שהציבור יקבל את התמונות האלה הוא לא בדיוק יוכל לעמוד בניסיון הזה ולא לרצות להגיע להר. Okay. אני חושב שהמודל שהיה בימים האחרונים, המנהיגים אבל בציבור החרדי מסבירים את הסכנה לציבור המתפלל? אני מכיר את המושג, ויש מושג כזה בעבר, ששנים עברו שלא היה תחבורה ולא היה גישה למקום, והיו אנשים שלא יכלו לטפס בערים. היה מושג כזה מקדמת דנה, שאנשים היו יוצאים לכיוון מירון, ואיפה שהיו נתקעים ומרגישים אי יכולת לבוא, לא היו ממשיכים. יש אנשים שזחלו על ארבע, אבל זה היה מושג שיוצאים, וברגע שסוגרים לא יגיעו. אז זה חלק גדול מהאדמו"רים שלא מפרשים את זה נכון, שזה מה שהם אומרים, צריך לצאת לכיוון הר מירון. איפה שיסגרו, איפה שיעצרו אתכם, שם תתקיים ההילולה, שם תשמחו ותחזרו הבית. אבל צריך באמת להשגיח שהנושא של הסגירה באמת יהיה נקי וטהור, בלי כל מיני פויל שטי כאלה ואחרים שאנחנו יודעים, כי זה בסוף מזיק את הציבור. ימצאו אגב חלופה אחרת לטבריה עכשיו? אני מקווה שכן, אני לא כל כך מונח בעניין, אבל כל זמן שזה מטעמי בטיחות, אני חושב שאין אחד שיכול לקרוס, כי... יורי, אני רוצה רגע להתייחס לסוגיה של מירון. אני אהיה קצת בוטה ובצורה הכי בוטה שאפשר. מי שלוקח על עצמו להביא אוטובוסים כאלה הוא פושע. פשוט מאוד פושע. אם אחרי שאנחנו באים ואומרים, אחרי אסון כל כך קשה, ויודעים מה קורה, לא צריך להיות פרשן צבאי או איש מודיעין צבאי להבין באיזה אזור אנחנו נמצאים. כל יומיים נופלים שם כטב"מים. והוא לוקח על עצמו להביא איתו אנשים למקום כזה, שמחר בבוקר יכולים להיפגע ואולי להרג, אז בעיניי הוא פושע. יש הנחיות נורא ברורות, יש שנה מאוד מיוחדת כרגע. עם ישראל נמצא בשעה לא פשוטה כרגע, בשעת מלחמה, שכל אחד יגלה טיפה אחריות. אני מניח שאף אחד לא יכעס אם הפעם הוא לא עושה את ההילולה ברבי שמעון בר יוחאי, או אם זה ברבי עקיבא. די, מספיק עם כל אחד, עם כל אחד שרוצה להגיע ורוצה לפתור את הבעיות בשם הדת. בדת כתוב, ונשמרתם לנפשותיכם, עברית נורא פשוטה. אז רבק, תשמרו לנפשותיכם, תפסיקו לעשות את הדברים האלה. הבעיה שלי די. אצל, שאת הטקס השנתי לזכרם של 45, אם אני לא טועה, הנספים, ביטלו. מדינת ישראל ביטלה, וזה לא קשור לשום דבר. את הטקס הזה ביטלו. יכלו לקיים את הטקס לא שם, בכל מקום אחר, ואת זה ביטלו. על זה גם כדאי לשים את הדעת. אני לא יודע לגבי רציתי, הטקס. רציתי רק להגיד, אני שמעתי פה צליל של כנראה שיש ויש. אסור שתהיה איפה ואיפה. מירון סגור לכולם, ואני חושב שזה גם החלטה נכונה, החלטה צבאית מדויקת ומדודה. כן, ראינו את הירי בחודשים האחרונים. אבל אף אחד לא ייכנס לשם. כי אז זה פוגע באמון הציבור, חבל. אבל אם היינו רואים את כל מערכת האנשים שאחראים למירון, מנהלים את החפק שלהם בירושלים או בתל אביב, ששם הם יושבים ומנהלים מי ייכנס, מי לא, אז הציבור היה רואה את זה כדוגמה אישית. אבל אם המערכת, בלי לנקוט בשמות, שכן אחראית על זה, היא תיסע לשם לכל אורך הדרך, וזה לא בבן אדם אחד, זה לא בשתיים, בעשרות אנשים שאני יודע שהם כן לקחו צימרים במקום, אז יש אנשים שאומרים, אם זה מסוכן, אז זה מסוכן לכולם. ואם זה לא מסוכן, אז ללכת לקרוא לו, הוא פושע שרוצה להגיע עם האוטובוס, אי אפשר לקרוא לו פושע, כי הוא באופן עקרוני רוצה להישאר בבית, והוא מבין את היכולת. אבל אם הוא מבין שלוקחים את ההר ומוכרים את זה לאנשים אינטרסנטים וכל מיני דברים כאלה, זה כואב לו, אז גם לי לא מסוכן להיות. אני מבין מה שאתה אומר ואתה צודק, אבל מצד שני אני אומר, הוא לא יכול לרכב על העובדה הזאת, כי אם יש כמה כאלה של כל מיני פוליטיקאים שמנצלים את זה, שיקחו אחריות על עצמם, בסוף זה חיי אדם. בסוף זה לא סגרו את ההר כי נוח. אבל אני אתן לך דוגמה קטנה. בשנת הקורונה היה אישור להכניס בתפילת ותיקין בכותל 2,000 אנשים.
זה רגיל כל שנה לבוא לשם עשרות אלפים להתפלל תפילת ותיקין, כולם יודעים. הלך הרב רבינוביץ, עשה אתר שכל אחד יכל להירשם, היה גורל שקוף לכולם, כל אחד נרשם. אני במקרה הייתי שם כי אני מחלק שם שתייה, אף אחד לא ניסה להגיע, רק אלה שהיה להם אישור להגיע, כי אנשים ראו שזה שקוף וברור שאי אפשר לבוא. אני חושבת שאנחנו חייבים, חייבים מניין, ללמוד מנקפי העבר. אם יש פה למשל מניין לבוא להתפלל. עברנו אסון אחד גדול. ענק, וחייבים ללמוד פשוט מנקחי עבר. בסדר, אבל אם יש 30 אנשים שיכולים להתפלל, אם יש 30 אנשים שיכולים להתפלל, בתחלופה של שעה, אני לא ראיתי שעשו גורל של 300 אנשים מתפלל. אנשים רוצים, גם כן אנשים אוהבים לראות שזה שקוף. כשאתה משאיר אותי בבית, אני רוצה שזה יהיה שקוף. לא יכול להיות... אולי גם לא כדאי, כולל אתה ואתם, להפוך את זה גם לקטע פוליטי. זה יש פה עניין בטיחותי, יש פה עניין של חיי אדם, גם יש... אם יש כאלה בחירות לא נכונות, ויש אנשים שבוחרים לעשות מעשים, אתם צריכים להודד שזה לא יקרה, לא בעת הזו, נקודה, סוף פסוק, אין פה דיון. אנחנו מעודדים, כל האדמורים ורבני הקהילות עשו אירועים בערים כדי שהציבור לא ייסע. ואנשים שבואו להם להגיע, הגיעו כבר במהלך השבוע, והכל היה בסדר גמור, היה בין 500 ל-1,000 איש בכל רגע נתון, כשיש היום מיגוניות, שגם על זה צעקנו עד שזה הגיע לאיפה לברוח, והציבור עולה, הכל מתנהל בסדר. וזה צריך להמשיך. אם המודל הזה ימשיך, זה בסדר. אבל אם ימשיך המודל, כמו שהיה לנו בעבר, כל מיני זמרים וכאלה שעלו, זה כואב. יעקב מילר, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה.